בוקר טוב לכולם. אנחנו עכשיו רוצים ללמוד דברים מתוך פרשת ויחי. שאלה, כתוב שיעקב אבינו מברך את בניו. הוא אומר להם, ליוסף, אני נותן לך שכם אחד על אחיך, עוד חלק, את העיר שכם. למה? שקיבלתי בחרבי ובקשתי. שאלה ראשונה, יוסף, כולם יודעים שיעקב לא נלחם ממש, לא כתוב מפורש שהוא נלחם, אולי מדרשים, אבל לא כתוב שהוא נלחם ממש בחרבו ובקשתו. התרגום אונקלוס אומר, בצלותי ובהותי. מה זה חרבי? תפילה, צלותי. מה זה קשתי? קשתי זה בהותי. בהותי זה כבר יותר מצלותי. צלותי זה תפילה רגילה שאתה מתפלל. בהותי זה תפילה יותר, זה קשתי. קשתי, ידוע, כדי להרוג בחרב, אז החרב עצמו הוא דבר שהורג. גם החץ הוא דבר שהורג. אבל החץ עצמו, אני לא יכול להרוג עם החץ. אני צריך לכוון טוב ולפגוע באויב. ואז זה הקשת. זה בעצם הרב שאני הולך אליו, והוא יודע לכוון טוב הרב, לראות את החץ לכיוון הנכון ולהתפלל את התפילה הנכונה כדי שהתפילה תועיל. אבל צריך לדעת, חז"ל אומרים, כחיצים ביד גיבור, כן בני הנעורים. מה הקשר בין בני הנעורים, הנערים זה אתם, לחיצים? למה דווקא חיצים? אז אומרים המפרשים שכשאדם הוא צעיר, הוא נער, הוא בעצם מחזיק את הקשת, הרי הקשת עצמה היא לא הורגת, אבל הוא מחזיק את הקשת שהיא מכוונת את החץ. ואם הנער לא יכוון את החץ נכון, אז הוא יכול להחטיא את המטרה. זאת אומרת שאדם הוא נער, אם הוא לוקח את כל זמנו למקומות לא טובים, פלאפונים, או שהוא לומד במוסדות שלא מלמדים שם תורה ומצוות ולא חינוך יהודי, אז ההורים אומרים, למה אתם שמים, למה אתם מביאים לו פלאפון, מצמידים לו 15 שעות נמצא בפלאפון ביום? זה בסדר, עכשיו הוא ילד קטן. זה גם עושה להורים גם קצת שקט. אבל זה שקט שעורם בתוכו סכנה גדולה. למה? כי הילד מתרגל לתכנים ולדברים שליליים, הוא יורה את החץ עקום, וכשהוא בעוד כמה שנים אתה תראה שהוא לא פגע במטרה. מה זה לפגוע במטרה? לגדל ילד שהוא בן תורה, ילד שהוא מידות טובות, ואהבת לרעך כמוך, ואהבת את השם אלוקיך. מה עושים? מה קרה? למה הילד שלי יצא כזה עקום מבחינה רוחנית? סיבה פשוטה. כשכיוונתם את החץ, לא כיוונתם אותו כמו שצריך. כשהוא היה נער, ילד, הייתם צריכים לחנך אותו במקומות של תורה. הייתם צריכים להגביל אותו עם הפלאפון, או לסנן אותו, או בכלל להביא לו פלאפון כשר. כן, או בכלל להביא לו פלאפון כשר. ולא עשיתם זאת. אבל אנחנו רוצים גם לספר סיפור. כתוב על יששכר חמור גרם, רובץ בין המשפטיים. וירא מנוחה כי טוב, ואת הארץ כי נעמה, ויט שכמו לסבול, ויהי למס עובד. ויהי למס עובד. אני רוצה לשאול שאלה. הוא רואה את המנוחה כי טוב, איזה כיף לקום בבוקר מאוחר, מנוחה כי טוב, לנוח. הוא רואה את הארץ כי נעמה, איזה דברים יש, מגרשים, תיאטרונים, סרטים, משחקים. אז מה כתוב אחר כך? ויט שכמו לסבול. למה אתה סובל? הארץ מנוחה כי טוב, הארץ כי נעמה. מסבירים חז"ל שיששכר ראה את החלק של כל יהודי ויהודי בעולם הבא. מנוחה שלמה בעולם האמת. כשמקבלים שם את השכר על כל מה שעשית, על תורה, מצוות ומעשים טובים. ואז הוא אמר, אני רוצה לסבול כאן עול תורה ומצוות וללמוד תורה. וכך היה גם שבט יששכר בסופו של דבר. הוא היה, ממנו היו לומדים תורה. הם היו דיינים, היו תלמידי חכמים גדולים. כולם באו לשאול אותם שאלות. למה? כי הם רצו לסבול עול תורה. כמו חמור ששם על הגב שלו, רובץ בין המשפטיים, והוא יכול שעות על גבי שעות להישאר באותו מקום. כך יששכר. הוא יכול שעות על גבי שעות לשבת וללמוד את התורה הקדושה. סופר פעם אחת על איזה עשיר אחד שהלך ליריד, לייפציג באירופה. היה להם יריד אחד פעם בשנה, היו באים כל הסוחרים, קונים, מוכרים, אחר כך מתעשרים עושר גדול. וגם העשיר שלנו הלך כדרכו באותה שנה. והנה הוא מגיע ללייפציג, קונה, מוכר, והוא קנה סחורה, נשאר לו גם כסף.
פוגש אותו איזה עשיר אחד שלפני פשיטת רגל, ואומר לו, בוא תראה מה יש לי להציע לך. הוא פותח לו את הקופסה, מראה לו יהלומים, אבני חן, ואומר לו, הוא נמצא בפשיטת רגל, הוא רוצה למכור את זה ברבע מחיר. העשיר היה סוחר ממולח, הוא ידע שכדאי לו מאוד לקנות את האבנים הטובות האלה, אבל אם הוא נותן לו את הכסף, שערו לו כמה פרוטות, הוא צריך לעלות על האונייה, הוא צריך להגיע הביתה, לא יישאר לו כסף. אמר לו העשיר, מה, אתה מוכן להפסיד את זה בגלל נסיעה הביתה? תסתדר! אמר לו העשיר, אתה צודק, קנה את האבנים טובות היהלומים, וכשהוא נשאר עם כמה פרוטות, הוא הגיע לאונייה, ואז הוא הלך להתיישב בכמה פרוטות, איפה שהעניים נמצאים, ששילמו כמה פרוטות, בבטן האונייה, ליד המכונות, איפה שיש עשן, ריח של בנזין ורעש של המכונות, התיישב שם העשיר עם כל הסחורה שלו, פוגש אותו איזה עני אחד מהעיירה, אומר לו, כבודו, מלא הוא עני, הוא יושב בבטן האונייה כי באמת אין לו כסף. אני מכיר אותך, אתה העשיר של הכפר, של העיירה, מה אתה יושב פה? לך מתאים להיות נאמבר 1, מספר ראשון, החדר הכי טוב אתה צריך לקבל באונייה. אומר לו העשיר, נכון, עכשיו אני סובל, אני יודע למה אני סובל. אני סובל כי כשאני אגיע, הוא מראה לו את הקופסת יהלומים, כשאני אגיע לעיירה, אני לא אהיה עשיר, אני אהיה מולטי מיליונר. אומר לו, תאמין לי שאתה צודק. אנחנו צריכים לחשוב שאנחנו נמצאים, מתחילים את השובבים, נדבר על זה בהמשך. אנחנו נמצאים בעולם שאנחנו יכולים לרכוש הרבה בנחת ושלווה, בלי לחץ, הרבה תורה, מצוות, מעשים טובים, לענות אמנים על ברכות, מצוות, לרוץ. אבל מה, זה תלוי בנו. אם אנחנו נעריך את העולם הזה, שבעולם הזה הוא כמו פרוזדור לקראת הטרקלין של העולם הבא. העולם הזה הוא כמו ערב שבת שמכינים, העולם הבא זה שבת. ולכן כל אחד מאיתנו צריך לעשות השתדלות, לשמור על עצמו מבחינה רוחנית. סור מרע ועשה טוב. בוקר טוב לכולם.